שימו לב, זה נראה כמו תפאורה מוגזמת של סרט מדע בדיוני, אבל בכלל לא. סידור חנייה ללא מגע יד אדם, ומכל המקומות בעולם זה הולך לקרות דווקא בשכונת פלורנטין. מתן חודרוב, שלום. שלום נדב. בעצם אנחנו מדברים על הדור הבא של החניונים. נכון, אם גם אתה התקשית בזמן האחרון למצוא חנייה בתל אביב, ההולכת ומתפקקת, ההולכת ומצטופפת, הנה פתרון שיכול לעניין גם אותך. ברביעיית פלורנטין, שכונה בדרום תל אביב, מקום שיש מקום בחנייה, אתה נכנס פנימה, עד כאן זה נראה כמו חניון רגיל לגמרי, מהסוג שלמדנו להכיר כבר בבנייני המשרדים הגדולים של תל אביב, אלא שהחניון הזה מבטיח לנו טכנולוגיה מתקדמת במיוחד שמצופפת את המכוניות עד למרחק מינימלי ביניהן, ומאפשרת רגע, עכשיו בתוך הרכב יש נהג? כן, בתוך הרכב הזה יש נהג, הוא נכנס באופן רגיל לחלוטין לחניון, ואז המעלית. והרכב חונה בתוך המעלית, הנהג יוצא מהרכב, דלת המעלית נסגרת מאחוריו. בוא נראה את זה. עכשיו האוטו נכנס למעלית ויוצא משם. בדיוק כך, הנהג כבר יצא ובוא נתקדם מכאן הלאה. כאן המכשירים האוטומטיים של החניון עצמו ינתבו את הרכב לתוך המסוע הצהוב שאתה רואה עכשיו על המסך. הכל קורה בלי מגע יד אדם, כאשר האביזרים האלקטרונים האלה ישנעו למעשה את הרכב ויקדו את הגלגלים ויכניסו אותו לתוך המנוף הצהוב. המנוף הזה משמש בעצם מעלית גם לגובה, גם לאורך ולרוחב, כן. כדי לחפש את המקום המתאים ביותר עבור הרכב שלך, בהתאם לגודל שלו, לסוג שלו, לגובה שלו. הנה מחפש את המעלית הזו, את המקום המתאים ביותר עבור הרכב הפרטי שלנו, חולפת על פני קומה -2 או -3, והנה נדמה לי שנמצא המקום המתאים. תכף תגיע המכונית לבסיס האם שלה אל המטרה, והיא תפורק שם. המעלית משחררת את המכונית שלנו אל תוך המקום המתאים, והנה נמצאה לנו חנייה. עכשיו... כמה מקום זה חוסך, העובדה שלא צריך לעשות את הסיבובים הרגילים בתוך החניון? לא רק שלא צריך לעשות את הסיבובים הרגילים, אלא אפשר להסתפק בתקרה נמוכה במיוחד, כזו שבה אדם אפילו לא צריך לעמוד, אלא מספיק להכניס את המכונית, וזה אמור להכפיל לא פחות את תפוסת מקומות החנייה האפשריים בכל חניון, משום שבמקום קומת חנייה אחת, תוכל להכניס 2, וזה בעצם הפיתוח החדשני כאן שאמור להוסיף מקומות חנייה בתל אביב, ובסופו של דבר נדב גם להוריד את המחיר שאנחנו הנהגים נשלם עבור הזכות הגדולה, צריך לומר בשנים האחרונות, לחנות בתל אביב. אתה אומר פיתוח חדשני. מה, זה פעם ראשונה שמנסים כזה פטנט? היו כל מיני טכנולוגיות שנוסו בארץ בהצלחה יותר גדולה ופחות גדולה. בעולם יש מקומות שבהם הפטנט הזה כבר עובד, בפירוש. אבל אצלנו הבחורה תהיה בשכונת פלורנטין, בפרויקט שנקרא רביעיית פלורנטין, שם ימוקם החניון הזה של חברת יוניטרוניקס. בוא נראה לסיום מה קורה ברגע שהנהג מגיע, רוצה למשוך את הרכב שלו. הנה על הצג האלקטרוני הזה הוא רואה את המיקום המדויק שבו חונה הרכב, מורים לו איפה לעמוד, ברציף מספר 1, ברציף מספר 2, הרי האוטו מגיע אלינו ולא אנחנו אליו, והנה המעלית שקודם גיששה את דרכה של המכונית אל המקום המתאים, תעשה את דרכה בחזרה. שוב יבוא אותו מסוע, יתמקם מתחת לגלגלי המכונית, יביא אותה עד המעלית, והנה אנחנו עושים את הדרך ההפוכה, שמאלה ולמעלה, עד למקום שבו ממתין הנהג עצמו. אני חושב שהמכונה התבלבלה, כי מקודם היה רכב אדום ועכשיו זה רכב כסוף. כן, יכול להיות היא הביאה לנהג את הרכב הלא נכון. אתה רואה, אז החניון הזה אפילו משדרג לך את הרכב. בדיוק. והכל במחיר חנייה אחת, הדלת הזו נסגרה, מיד תיפתח הדלת השנייה, אליה נוכל אנחנו הנהגים להיכנס ולחנות בצורה שהיא גם יעילה, אז מה, מתן, אתה אומר שנגיד בעוד 10 שנים רוב החניונים שיהיו נגיד בעיר הגדולה בתל אביב יהיו כאלה חניונים? זו בפירוש הערכה שאנחנו שומעים, כי המשאב היקר ביותר נדב, ככל שמדובר בחנייה בתל אביב, הוא השטח. והשטח כאן, במסגרת הפרויקט הזה, נחסך ומצטמצם עד למינימום. אנחנו בעצם מדברים על פתרון שיאפשר לאחסן מקסימום רכבים במינימום טריטוריה, והכי חשוב, מבחינתנו הצרכנים, גם יוריד משמעותית את המחיר של החנייה היקרה בתל אביב. יפה, תודה רבה מתן. תודה לך.